אנחנו נמצאים פה באביתר, עוד מעט יגידו אביתר עיר הקודש, תובבה. אביתר בנחלת יוסף הצדיק, ליד בית מדרש על שם יהודה גואטה, השם יקום דמו. מה שאנחנו רואים מאחורה זה מה שכתב משה רבנו, וליוסף אמר, מבורך את אדוני ארצו ממגד שמיים איטל ומתהום רובצת תחת, וממגד תבואות שמש, וממגד גרש ירחים, ומראש הררי קדם, וממגד גבעות עולם, וממגד ארץ ומלואה ורצון שוכנה סנה. זה הקדוש ברוך הוא. מסנה, תבואת לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחד. מה כתוב פה? כתוב פה שהברכה של הארץ הזאת, למי היא צריכה להגיע? לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחד. היא צריכה לבוא לעם ישראל, וזה ברוך השם מה שקורה פה עכשיו, שאדמת הקודש הזאת חוזרת לבנים שלה, לצאצאי יוסף, למקום הנכון שלה. אנחנו פה מודים לקדוש ברוך הוא על כל רגע שאנחנו פה עומדים באדמת הקודש הנפלאה הזאת ומתפללים לקדוש ברוך הוא ובנה אותה בניין עולם, שהמקום הזה יהיה בניין הדעת, והישיבה פה עכשיו היא קומה אחת, בעזר השם תהיה כמה קומות, תהיה פנימייה, יהיה פה חדר אוכל, יהיו פה תלמידים, יהיה שפע. אחר כך יקימו ליד זה מדרשה, ויקימו פה ישיבה תיכונית, ויהיה פה מוסדות תורה לרוב. התחלנו פה, בעזר השם, יעלה ויצמח ויפרח. אמן ואמן.